זה בודק השקעים, עובדים איתו כל החשמלאים. כמה עלה לי אתם שואלים? 120! אם בזאפ אתם בודקים, 95 שקלים. המחיר לעוקבים? 69 שקלים חדשים! אז התחלנו מזה שאין כאלה מחירים. לא מבין מה אם הקופסאות האלה מסתבכים, פשוט גוזרים. בודק השקעים. יש לו אפילו כפתורים. בואו נראה איך משתמשים. אני אדגים. חבר התקה לשקע. אם נדלקו שתי נורות זה מעולה, לחץ על הכפתור הירוק הזה, הוא בודק שזה לא מחובר הפוך, אחרת החשמל יקפוץ. הכפתור האדום בודק את הפחת ומקפיץ את החשמל, קל. והנה איך מזמינים, לפעמים בטיקטוק הכישורים מוסתרים, לוחצים חץ למעלה, מגיעים לאתר, כישורים למוצרים, מקווה שבדפדפן אתם פותחים, חפשו את בודק השקעים, לאתר KSP מגיעים, קנו עכשיו לוחצים, קופון מממשים, כן כן. את מספר הטלפון שלכם מזינים ושימו לייק עם הנחות לערוץ הזה, אתם אוהבים. וכך את הבודק, משיגים. אחרת איך תבדקו שיש הערכה והשקע תקין? זה פרקטי, זזתי.